שלום לכולם. אני עדי מור בירן, ואני שמחה לארח אתכם בפרק נוסף בסדרת Tech Takes. בסדרה זו אנו מתבוננים בטכנולוגיות ששינו ועדיין משנות את העולם סביבנו ואת המודלים העסקיים הקיימים. בחלק הראשון של הסדרה אנו מתמקדים בנושא ה-IOT, ה-Internet of Things. אז כמה מילים על IOT. Internet of Things, או אינטרנט של הדברים בעברית, הוא למעשה רשת של חפצים פיזיים המשובצים בחיישנים, באלקטרוניקה ובתוכנה, ומאפשרים איסוף של מידע והעברתו בין החפצים ובין החפצים למערכות. וכך מאפשרים הפקת תובנות בזמן אמת והפקת תועלות שלא היו נגישות בעבר. בפרק הנוכחי אנחנו נתמקד ביישום של IOT בתחום הרפואה. השימוש בטכנולוגיות חדשות בכלל וב-IOT בפרט בתחום הרפואה הוא כבר די נרחב ולא חדש. מספיק ביקור בקליניקה או בבית חולים כדי להבחין בכך. אנו נתבונן היום בשלוש דוגמאות ספציפיות. הראשונה היא ניטור מצבו של הפציינט, מצבו הרפואי של הפציינט, בין אם הוא בבית ובין אם הוא בבית החולים. כך למשל, חברת רושה פיתחה סנסור המוטבע מתחת לאורו של פציינט החולה בסוכרת ומאפשרת ניטור רציף של מצב הגלוקוז בדם של הפציינט. חברת דוקבוקס למשל פיתחה סנסורים ואפליקציות עבור בתי החולים האוספות כמויות מידע רבות בבית החולים על הפציינטים השונים במחלקות השונות ומאפשרת ניתוחו בזמן אמת לקבלת החלטות רפואיות בזמן חירום. הדוגמה השנייה היא שימוש בסנסורים למעקב אחר לקיחת תרופות. כך היום קיימים כבר מזמן מיכלים שבתוכם ישנם סנסורים המתריעים באמצעות חיישנים של נפח ותנועה האם נלקחה התרופה מתוך המיכל ושולחים התראה לרופא במידה והיא לא נלקחה בזמן. יתרה מכך, יש היום תרופות אשר יש סנסורים בתרופה עצמה וכאשר התרופה נבלעת ובאה במגע עם חומצי הקיבה בקיבתו של הפציינט, אז נשלחת התראה שהתרופה אכן הגיעה ליעדה המתוכנן. מידע זה חשוב במיוחד לחברות הביטוח, מאחר ואיש אי לקיחה של תרופות מגדיל דרמטית את היקף התביעות בסופו של דבר כנגד חברת הביטוח. דוגמה שלישית הקשורה לשימוש IOT בתחום הרפואי, נוגעת לקיצור ושיפור השירות הרפואי הניתן לפציינט במרוחק. כך למשל, קיימים היום מכשירי בדיקה, המאפשרים קיום בדיקות בבית והעברת המידע בזמן אמת לרופא. למשל, מכשיר בדיקה של אוזניים, המאפשר לאם לבדוק את אוזני בנה, ובאמצעות סנסורים ומצלמות הקיימות במכשיר להעביר את המידע לרופא המרוחק ולקבל הבחנה והנחיה בנוחות של הבית. דוגמה נוספת מגיעה מעולם אחר לגמרי, והיא קשורה לניהול הנכסים בבתי חולים. כך למשל, ניתן להשתמש ב-IOT, לניטור הנכסים, מיטות, מוניטורים בבית החולים, למציאתם באופן פיזי בתוך מרחב בית החולים, ואפילו לקבלת התראה במידה ומוזזים ממקומם או מוצאים משטח בית החולים. יש עוד דוגמאות רבות של שימוש של IOT בתחום הרפואה. לכולן מחנה משותף אחד, איסוף וניתוח מידע לצורך שיפור השירות הרפואי. כמובן שתועלת נוספת היא בסופו של דבר הפחתה של עלויות עבור חברות הביטוח. בפרק הבא נדבר על IOT בתעשיית האופנה. תודה.